יוטיוב, היום נראה איך לעשות לילה ובוקר בעזרת פקודה. טוב, נתחיל. איפה השמש? אני אדע מה להתחיל. נתחיל עם בוקר. תראו, דבר ראשון אני לוחץ על א' ואני אעשה את זה לאט כדי שתראו מה אני כותב את זה. רואים? אני עכשיו כותב ככה. שנייה. ככה אני כותב. טוב. ככה. ככה. אני יכול לכתוב יותר מהר, פשוט אני רוצה לעשות את זה מאוד לאט כדי שתוכלו לדעת. ואז כותבים 0 וזה הכי בוקר שיש. טעות. צריך, בטעות כתב, יכול להיות שלא כתבתי נכון, ננסה שוב. קו. הנה ככה, רווח. עכשיו לוחצים ככה. תראו. ככה. עכשיו רווח ועכשיו 0 ועכשיו ככה והנה קבע את הזמן ל-0. איפה זה? הנה זה. עכשיו בואו נעשה את זה לילה. קו. אותו דבר, רק שכותבים במספר גדול, תראו דוגמה. נגיד אני עושה... שנייה. אני אראה את מה שכותבים שוב. הפעם אני קצת אכתוב את זה יותר מהר. קצת יותר מהר, אני יכול גם יותר מהר. הנה. זה הופ. קבע את הזמן לזה. רואים עכשיו, בואו נחזיר את זה. עוד שנייה אני רק אחזיר את זה. אני קצת לא ממש טוב באנגלית. אז סליחה. מאוד אני מצטער. מאוד אני מצטער. פעם שנייה. תעשו לי רק מנשנש. מקווה מאוד. טוב, אז נתראה בפרק הבא של המנשנשים. ביי יוטיוב.